אני אוהב פירות. מאת ריקי זקן. אני אוהב את כל הפירות שיש. אני אוהב אגס. אני אוהב משמש. ופי מיליון, אני אוהב מלון. ועל בטוח, אני אוהב תפוח. אני אוהב את כל הפירות שיש. אני אוהב קיבי. אני אוהב ענבים. אני אוהב אבטיח, בלי גרעינים. ובננה, אני אוהב פי 70. ודובדבנים, פי 80. אני אוהב תות שדה, וגם אננס, יבש. אני אוהב את כל הפירות שיש.